רגע, סקרנט, יש שפות שאין יחיד ורבים? הרבה דבר כזה? מאוד, הרבה מאוד. אין יחיד ורבים, אז מה יש? זהו שההתעניינות בכמות של עצמים, בין שזה אנשים, חיות או חומר או דברים אחרים, חפצים למשל, יש בכל מקום, כי לכולנו למשל חשוב שיהיה לנו מספר מסוים של חברים או כמות מסוימת של כסף. זאת אומרת, כמות מעניינת כל אדם, לא משנה איזו שפה הוא מדבר, אבל הדקדוק של שפה יממש את זה בדרכים מאוד מאוד שונות. לא תמיד דווקא באפשרות לשנות את שם העצם לפי העניין הזה, היחיד או הרבים. זה יכול להיות אחרת לגמרי. למשל, שם עצם יכול להיות תמיד באותה צורה, למשל עץ או דוב, ואם אנחנו רוצים לדבר על כמות, יהיה צורך להגיד איזושהי מילה, כלומר, כמו שכל דבר שאיננו בא לידי ביטוי בדקדוק, עדיין אפשר להביע אותו במילים. נניח איך הרוסים מסתדרים בלי הידיעה, זו שאלה שתמיד שואלים דוברי אנגלית או דוברי עברית, אז אם אין להם אם אין להם זה, אז איך הם מסתדרים? הם יכולים לדבר, נכון? הם אומרים משהו כמו המילה זה. אותו דבר יכולים לשאול על עברית, איך עברית מסתדרת בלי ההבדל בין progressive tense לבין perfect tense. זאת אומרת, איך אני יכולה להסביר לבנות שלי שאם הם אמרו סידרנו את החדר והן מתכוונות שהם השקיעו בזה זמן מסוים, אבל התוצאה איננה חדר מסודר, איך אני יכולה בכלל להגיד להם מה אני מתכוונת אם אני מדברת איתם עברית ולא למשל אנגלית? אז מה שלא נמצא בדקדוק צריך להגיד במילים, נכון? אז אני צריכה להגיד להם, האם סידרתם עד הסוף, האם סידרתם עד לתוצאה סבירה, או בעצם לעשות פרפרזה גמורה ולהגיד את זה במילים אחרות, האם החדר נקי עכשיו. אז אותו דבר גם עם מספר, אם שם עצם בשפה מסוימת לא משתנה, זאת אומרת יש רק מילה כמו עץ ואין מילה כמו עצים, אז מוכרחים להגיד מילים כמו שלושה, הרבה, מעט. כמו מוסיפים איזה ציין כמות שהוא לא חלק מהמילה, אלא הוא לפניה או אחריה, משהו כזה. נכון. עכשיו, מבחינת כמות יש כל מיני דרכים לעשות את זה. למשל, בכמה שפות של המזרח הרחוק, שיש להם המון דוברים, למשל בסינית, יש איזושהי דרך מיוחדת להגיד למה בעצם מתכוונים, כי שם העצם מסמן קטגוריה באופן מאוד כללי. למשל, סוזן רוטשטיין, שהיא חוקרת ישראלית, לצערנו כבר לא בין החיים, היא חקרה גם את העברית וגם את האנגלית, אבל השוותה אותם לשפות רחוקות בדיוק מבחינת קטגוריה של מספר וכמות. אז היא נתנה את הדוגמה מסינית מתוך מחקרים על סינית, שיש בה רק מילה אחת בשביל דוב, לא משנה אם זה דוב או דובים, עדר דובים, סוגי דוגים, זה תמיד יהיה שונג. כזה שונג זה דוב בכל מובן אפשרי, גם דובים, גם סוג דוב, גם פשוט דוב כמושג. ואז כשאנחנו סופרים, נניח, דובים כפריטים, כמה בעלי חיים מסוג דוב, אז אנחנו צריכים להגיד שלושה, סן, ואז ג'י, חיות גדולות, ואז שונג, דוב. זאת אומרת, שלוש חיות דוב. הבנתי, וזו דרך שלהם להגיד את הרבים, בלי שיש להם סימן למילה ברבים, אלא... נכון, זה בעצם שלוש חיה דוב, ככה, שלוש חיה דוב. ואם סופרים עדרים של דובים, לא יודעת, דובים לא בדיוק חיים בעדרים, הייתי אומרת קבוצות,
אז זה יהיה סן שלוש, צ'ון עדר, ואז שום דוב. זאת אומרת, זה יהיה שלוש, עדר, דוב. נכון שזה ברור לגמרי למה מתכוונים? ואם יש לנו סוגים של דובים, נניח דוב חום, דוב לבן, דוב אימלאי, אז אנחנו צריכים להגיד שלוש, סוג דוב, מה הבעיה? טוב, שכנעת אותי. אז בעצם זה לא אוניברסלי הדבר הזה של יחיד רבים, כמו שאת אומרת. זאת אומרת, מה שאנחנו כל כך רגילים, יש דרכים אחרות להביע את אותו הדבר. לנו זה קצת יותר מסובך, אבל הרעיון הוא... נכון מאוד.